הוא היה... מי זה היה יצחק רבין? יצחק רבין היה אדם שמאוד מצא חן בעיניי, תמיד. מפני שהוא היה בלי חוכמות, ענייני, בלי כל ההתחכמויות של החכמים בלילה. ההפך הגמור משמעון פרס, וזה כבר היה מספיק בשבילי בתור המלצה. ולא היה לו סמולטוק. אתה נכנסת אליו לחדר, השיחה רצינית התחילה אחרי דקה. והוא היה הגיוני. מה נקרא הגיוני? להיגיון יש מעלה גדולה, אבל גם מגרעת גדולה. המעלה היא שאתה מנתח, אתה רואה את המציאות כמו שהיא ולא כמו שהיית רוצה שתהיה. אתה מנתח אותה בלי לערבב עם הרגשות שלך, ואתה מסיק מסקנות מהניתוח הזה. זה היה רבין בדיוק. הצד השלילי, שלאיש כזה אין שום דמיון. אתה לא יכול לתאר לך, איש כזה לא יכול לתאר לעצמו מציאות אחרת. הוא רואה את המציאות כמו שהיא, וזה הגבול של המחשבה שלו. וגם זה היה רבין בדיוק. היה אדם ששנא אותו, חוץ משמעון פרס, זה היה אבא אבן. שנא אותו מפני שכשרבין היה שגריר בוושינגטון, הוא דיווח ישר לגולדה מאיר וקיבל הוראות ישר מגולדה מאיר, ושר החוץ, אבא אבן, בכלל לא היה בעניין. זה מאוד לא מצא חן בעיניו. ואבא אבן, שהוא היה מנסח בחסד, תמיד היה לי תענוג לדבר איתו, לשבת איתו, ושהוא היה איש מבריק ממש. אדם חסר כל אופי. חסר כל יושרה, אבל איזה מוח מבריק, איזה שימוש בשפה. מה בשפה? בשפות. אני יודע עברית ואנגלית, אבל כנראה גם פרסית וערבית. הוא דיבר ערבית כל כך טוב, שפעם הוא נאם בנצרת, וישב ערבי זקן, ואמר, האם יבוא גם תרגום לערבית? שהוא דיבר ערבית שהוא למד בקמברידג'. וערבית נחווית, ואת יודעת שבערבית יש הבדל עצום בין השפה הספרותית לבין השפה המדוברת. אז הוא, אבא אבן אמר לי פעם, נכון, רבין הוא איש פרגמטי. מה זה איש פרגמטי? אתה יכול, איש פרגמטי זה אדם שיכול... לא, סליחה. חזור. איש אנליטי. תמיד אמרו, רבין איש אנליטי, זה כמעט היה שם נרדף שלו. אז הוא אומר, מה זה אנליטי? אנליטי זה לפרק דברים לגורמים. הבעיה שרבין מאוד טוב בזה, רק לא יודע איך להרכיב אותם מחדש. אבא אבן היה מאוד טוב בהגדרות כאלה. רבין גם לא היה חסר לו, רבין היו לו הגדרות. כמה שהוא לא היה נואם וכמה שהוא לא היה דברן בכלל, היו לזה תריסר ביטויים שעד היום הם בלתי נשכחים. המתנחלים הם יכולים להסתובב כמו פרופלר, אני לא אענה להם. ופרס הוא חתרן בלתי נלאה. ויש היורדים הם נפולת של נמושות. וכן הלאה, דברים שהם נכסי צאן ברזל של התרבות העברית.